פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת שופטים שנת תש"פ, השבת הראשונה של חודש אלול, היום ראש חודש אלול. יזכנו הקדוש ברוך הוא שיחדש עלינו את החודש הזה לטובה ולברכה, שיהיה חודש שנזכה לשוב בתשובה שלמה ונזכה בעזרת השם לקרבת אלוקים לי טוב. השבת, שבת שופטים, היא השבת הרביעית מתוך שיבה דנחמתה. זו שבת מיוחדת בגלל שהחל מהשבת סדר הנחמות עולה. כלומר, עד עכשיו היו לנו תלתה מול תלתה, שלוש הפטרות של פורענות, מולם היה לנו שלוש הפטרות של נחמה. החל מהשבת יש לנו כבר ארבע שבת רביעית של נחמה, והשבת הרביעית של הנחמה מבשרת ריבוי נחמות יותר מהפורענויות. אם היה לנו תלתה דפורענותה, עכשיו אנחנו ברביעית, אז יש יותר נחמות מאשר פורענויות. ראיתי פעם בספר של רבי עזריה פג'ו, בינה לעיתים, הוא כותב שבעצם הנחמות הם שש מול שלוש. יש שלוש פורענויות ומולם יש שש נחמות. והסיבה, כותב רבי עזריה פג'ו, בגלל שכל הנחמות הן כפולות. נחמו נחמו עמי, אנוכי אנוכי ומנחמכם, סוס אסיס, אורי אורי, התעוררי, התעוררי, הכל מגיע בנחמות כפולות. אם הנחמה היא כפולה, אז על כל פורענות צריך להיות שניים של נחמה. אז מילא היה לך תלתה דפורענותה, צריך להיות שיטה דנחמתה, כי הנחמות הן תמיד כפולות, נחמו נחמו עמי. אז באמת הוא סובר ששלוש מול שלושת הפורענויות יש שש הנחמות. וההפטרה האחרונה, סוס אסיס בהשם, הוא קושר אותה לראש השנה, זה כבר עם ישראל הגיע לדרגה להתחיל לשמוח בקדוש ברוך הוא. אבל הסדר הרגיל הוא שכולנו מכירים שיש שלטה דפורענותה ושיבה דנחמתה, וכאן הנחמה עולה מדרגה, היא מגיעה לנחמה הרביעית, והנחמה הרביעית הזאת היא אנוכי אנוכי הוא מנחמכם. האבו דרהם כותב בדרך צחות, הלבוש מעתיק אותו, כותב אבו דרהם בדרך צחות, צריך ללמוד גם את דרך הצחות של אבו דרהם, כי לכאורה יש לזה גם מקור בדברי המדרשים, אבל לא אכנס עכשיו לדבר על זה. כותב אבו דרהם, סדר ההפטרות נקרא בחז"ל בשם נוע הרקש, זה סדר ההפטרות של שיבה דנחמתה. נוע הרקש זה ראשי תיבות של נחמו נחמו, זה פרשת ואתחנן, אחרי זה וו, ותומר ציון עזבני השם, אחרי זה עין, ענייה סוערה לא נוחמה, אחרי זה יש לך ארקש, ההפטרה של השבת, אנוכי, אנוכי ומנחמכם, אחרי זה מגיע ההפטרה הבאה של רני עקרה לא ילדה, אחרי זה קומי אורי, זה הקוף, והשין זה סוס אסיס בהשם, אלה ההפטרות שנקראות בלשון המפרשים בשם נוע ארקש, זה השם שלהם. כותב אבו דרהם שבעצם ההפטרות הלכו כך, לאחר תלתה דפורענותה מצווה הקדוש ברוך הוא לנביאים ללכת לנחם את ישראל, ואומר להם לכו תגידו לעם ישראל להתנחם, נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם. הנביאים מגיעים לעם ישראל ומבקשים מהם להתנחם, נחמו נחמו עמי. אומרים עם ישראל לנביאים להתנחם? הקדוש ברוך הוא עזב אותנו בכלל, שנאמר ותומר ציון עזבני השם והשם שכחני. על מה להתנחם? הקדוש ברוך הוא נטש אותנו. הנביאים שומעים את הדברים הקשים של עם ישראל והולכים לקדוש ברוך הוא ואומרים ריבונו של עולם, באנו אל עם ישראל, ניסינו לנחם אותם, הם לא מוכנים להתנחם, אומרים שעזבת אותנו. ולכן אומרים הנביאים לקדוש ברוך הוא, באנו לעם ישראל, והתשובה שלהם הייתה ענייה סוערה לא נוחמה, ניסינו לנחם אותם וכנסת ישראל לא מוכנה להתנחם.
כשהקדוש ברוך הוא שומע את הדברים מפי הנביאים, שהם ניסו לנחם את ישראל ולא עלה בידם, אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו אני הולך לנחם. אם אתם לא הצלחתם, אני הולך בעצמי. וזה ההפטרה של השבת, אנוכי אנוכי ומנחמכם. אז קיבלנו שדרוג של הנחמה. עד עכשיו נביאים ניסו לנחם אותנו. מעכשיו הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו בא לנחם אותנו. ואומר לנו, אנוכי אנוכי, אני בעצמי בא לנחם אתכם. ולכן ההפטרה של שבת הבאה תהיה רני ושמחי. עם ישראל נכנס למצב של שמחה מזה שהקדוש ברוך הוא ניחם אותם, ולאחר מכן מגיע הפטרה של קומי אורי, כי בא אורך, ואחרי זה מגיע הפטרה של סוס אסיס בהשם. אז הנחמות רק עולות ומשתפרות, ולכן תוספות אומר במסכת מגילה, אומר תוספות שאף על פי שהסדר הנכון היה צריך להיות ההפטרה של רני הכרה, עוד לפני ההפטרה של שההפטרה השלישית, שהקדוש ברוך הוא, שהנביאים אומרים לקדוש ברוך הוא שכנסת ישראל לא מוכנה להתנחם, שזה אחרי ההפטרה של שהם אמרו שהם לא מוכנים להתנחם, לפי ההפטרה של שהם אומרים לקדוש ברוך הוא, ניסינו לנחם את ישראל וענייה סוערה לא נוחמה, למרות שבסדר ההפטרות רני הכרה באה לפני ענייה סוערה, אומר תוספות שאנחנו אומרים אותה אחרי, כיוון שדרך הנחמות להשתפר, הנחמות משתפחות יותר, אומר תוספות במסכת מגילה, ואכן הנחמה הזאת של אנוכי אנוכי ומנחמכם משדרגת את מערך הניחומים של הקדוש ברוך הוא. אלה הדברים שכתובים בדברי רבותינו אבו דרהם, לבוש ועוד. אנחנו רק רוצים לפתוח בנושא, אנחנו לא נדבר על ההפטרה, אבל אני רוצה לדבר על ההפטרה בקשר לפרשת השבוע ולחבר את שניהם למקבץ אחד. ישנו ספר שנקרא פרפראות לחוכמה. בספר פרפראות לחוכמה במגילת איכה כותב המחבר, אולי נקדים הקדמה לדברים שלו. בילקוט שמעוני בתחילת ספר ירמיהו עושה המדרש הקבלה בין משה רבינו לבין הנביא ירמיהו. עד כדי כך שהמגלה עמוקות כותב שירמיהו הנביא היה ניצוץ של משה רבינו. והוא כותב כך, ירמיהו התנבא על עם ישראל 40 שנה ומשה רבינו התנבא 40 שנה. הסדר הוא קודם כל משה רבינו התנבא 40 שנה ולאחר מכן ירמיהו התנבא 40 שנה. משה רבינו הוכיח את ישראל וירמיהו הנביא הוכיח את עם ישראל. ממשיך המדרש ואומר, משה רבינו כתב 5 חומשי תורה וירמיהו הנביא כתב 5 פרקים במגילת איכה. אומר המדרש, משה רבינו הושלך לתוך היאור וירמיהו הנביא הושלך לתוך הבור. ירמיהו הנביא יצא מתוך הבור על ידי עבד ומשה רבינו נשלף מהיאור על ידי שפחה, על ידי בתיה בת פרעה. אלה הדברים שהמדרש מחבר בין משה רבינו לבין הנביא ירמיה. אנחנו רוצים רק לקחת, זה ההקדמה, ורוצים רק לקחת עוד נקודה אחת. מי שקרא מגילת איכה, ואני מתאר לעצמי שכולם קראו מגילת איכה, יודע שמגילת איכה היא 5 פרקים, כמו שאומר המדרש, אבל זה לא בדיוק 5 פרקים, כיוון שיש פרק אחד שהוא כולל בתוכו 3 פרקים. איזה פרק? הפרק השלישי, אני הגבר, יש בו 3 פרקים מכונסים בפרק אחד. למה? כי הפרקים של ספר, של מגילת איכה, מסודרים לפי סדר האלף בית, אלפא בטא, איכה ישבה בדד, וזה הולך לפי האלף בית. יוצא שכל פרק, אם זה הולך לפי אלף בית, אז כל פרק יש בו 22 אותיות, כנגד 22 אותיות האלף בית. כך בפרק א', כך בפרק ב', בפרק ג', וכך בפרק ד', וכאן בפרק ה'. בפרק ג', מופיע 3 פסוקים לכל אות, 3 פסוקים, אות א', מתחיל הפסוק הראשון, אני הגבר, הפסוק השני, אותי נהג, והפסוק השלישי, אך בי ישוב. 3 פסוקים מתחילים באלף, אחרי זה 3 פסוקים מתחילים בבית, אחרי זה 3 פסוקים מתחילים בגימל. אז כמה יש לך שם? 3 פרקים מכונסים בפרק אחד. אז כמה כוללים? 66 פסוקים יש לנו בפרק הזה, פרק גימל. אם נאמר נכון, כפי שלומדים אותו רבים מהמפרשים, יש כאן 5
פרקים שבעצם הם שבעה. למה הם שבעה? כיוון שפרק ג' צריך לחלק אותו לשלושה, הם מכונסים בפרק אחד, אבל הם שלושה, אז בסך הכל יש שבעה פרקים. נו, זה לא מסתדר עם המדרש, למה לא מסתדר עם המדרש? כי המדרש אומר שיש חמישה פרקים במגילת איכה, וחמישה ספרים כתב משה רבינו. התשובה היא שזה מסתדר טוב מאוד, כיוון שחומש במדבר גם הוא מחולק לשלוש. למה? כי הגמרא מסכת שבת אומרת שוואי בנסוע אהרון חתך את חומש במדבר לשניים, אז יש לך חלק ראשון מי במדבר עד ואי בנסוע אהרון, ואי בנסוע אהרון ספר בפני עצמו, ואחרי זה יש לך ואי עם כמתוננים, זה הספר בפני עצמו. אז יש לך כאן שלושה ספרים, וחזל תומכים את זה בפסוק חצבה עמודי השבעה, שספר התורה מחולק לשבעה חלקים. מה נעשה בליל הסדר? שנשאל אותנו הילד חמישה מי יודע, מה נגיד לו חמישה? אנחנו צריכים להגנות תשובה. טוב, אבל אנחנו אומרים חמישה חומשי תורה, מתוך תקווה שהילד ששואל אולי לא יודע שספר במדבר מחולק לשבע. טוב, אבל בכל אופן צריך לדעת, ועד היום מדפיסים חמישה חומשי תורה, לא מופיע שבעה חומשי תורה. צריך לדעת למה, למה מופיע חמישה חומשי תורה ולא מופיע שבעה פרקים בתורה. הדברים האלה צריכים ביור, לא כרגע הזמן. אז גם אם אתה מחלק את ספר את מגילת איכה לשבע, במקבילה שלו יש לך את חומש במדבר שמחולק לשלוש, ואז הכל מסתדר. מה זה כל כך חשוב לנו אם זה מחולק לשבע או לחמש? אני רוצה רק ללמוד כאן איזשהו יסוד שהפרפראות לחוכמה אומר, ומזה בעזרת השם נוכל להבין למה הכוונה. אומר הספר פרפראות לחוכמה, מתוך הפרקים האלה כולם מתחילים באלף. איכה ישבה בדד, הראשון, איכה יעיף באפו, שתיים, אני הגבר, שלוש, אם אתה רוצה לקחת עוד שני פרקים שנמצאים בתוכו, אותי נהג, אך בי ישוב, גם כן באלפים, אחרי זה יש לך איכה יהיו עם זהב, יוצא ששישה פרקים מתחילים באלף. אם אתה רוצה לצמצם את זה, אז ארבעה פרקים. הפרק האחרון, גם הוא בין 22 אותיות, הוא היחידי שלא מסודר לפי סדר אלפא בטא, הוא הולך לפי הסדר של האות זין, היא ההתחלה של הפרק, זכור השם מהיה לנו, והפרק הזה מסתיים, בהשיבנו, השם אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. זה הסיום של הפרק הזה, 22 אותיות, אבל 22 אותיות לא לפי סדר א' ב'. רבותיי, אומר הספר פרפראות לחוכמה, המגילה הזאת, מגילת איכה, מסודרת מאלף וזין. יש לך שישה פרקים באלף, יש לך פרק אחד בזין, אז בסך הכל יש לך שבעה פרקים, ששישה מתוכם מתחילים באלף ואחד מתחיל בזין. אומר הספר פרפראות לחוכמה, והדבר הזה רומז למה שקרה בעקבות החורבן. מה קרה בעקבות החורבן? כתוב במדרש, מופיע בפרשת בשלח, ילקו שימויני, אומרים חז"ל, בשעה שנחרב הבית, הקדוש ברוך הוא קרא את החליפה שלו. על איזה חליפה מדובר? אומרים חז"ל, לקדוש ברוך הוא הייתה חליפה, אני כמובן שצריך להיזהר בלשון, כי הקדוש ברוך הוא אין לו גוף, ולא משיגי הגוף, ולא אין לו שום דמיון כלל, ואין לו ידיים, ואין שם חליפות, אבל חז"ל הקדושים רוצים לבטא משהו, שהקדוש ברוך הוא היה מעוטף, כמו שאנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא מתעטף בציצית, הוא מתעטף בטלית, וחז"ל שואלים באיזה טלית הקדוש ברוך הוא מתעטף, יש דברים כאלה, אז יש גם דבר שהקדוש ברוך הוא יש לו בגד, ועל הבגד הזה אומרים חז"ל, כתובים כל אז שבתנ"ך, איפה שכתוב את המילה אז, איפה שמופיע המילה אז, כתוב אותו על הבגד. הראשון שכתוב, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת להשם ויאמרו לאמור, זה האז הראשון. משם ואילך מביאים חז"ל את כל האז בתנ"ך, אז ידבר יהושע, אז תראי ונהר, אז תשמח בתולה, עד שמגיעים לאז ימלא שחוק פינו. וכאשר הקדוש ברוך הוא מה? במה? לא, כל הפסוקים אני אומר לך, אז ישיר משה, אז תשמח בתולה. בכל מקום היה כתוב בחליפה, אז אחד, אני לא ראיתי את זה, אני רק אומר מה שכתוב. כתוב שכל הבגד הזה היה כתוב, כל המתקומות של אז. כיוון שנחרב בית המקדש, הקדוש ברוך הוא קרא את זה, שנאמר, מופיע במגילת איכה בפרק ב', עשה השם אשר זמם, ביצע אמרתו. הקדוש ברוך הוא קרא את החליפה הזאת. ומתי הקדוש ברוך הוא עתיד בעזרת השם
להחזיר את החליפה הזאת, שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ומשיח צדקנו יבוא לגאול אותנו במהרה, הקדוש ברוך הוא יחזור וילבש את החליפה הזאת, וזה פירוש הדבר, אז ימלא שחוק פינו, אז יגיע המילוי רצונו של הקדוש ברוך הוא, להחזיר את ההשראה הזאת של אז ישיר משה. וחז"ל אומרים שישיבתו של הקדוש ברוך הוא על הכיסא הייתה באמצעות המילה אז, שנאמר נכון כיסאך מאז. אלה הדברים, כמובן זה לא הזמן לעסוק בזה, להסביר את זה, אני רק רוצה לעמוד על הנקודה הזאת. כותב הספר פרפראות לחוכמה, אם הכל בנוי על אז, והקדוש ברוך הוא קרא את הבגד שלו שנקרא אז, לכן מגילת איכה יש לנו שישה פרקים, או ארבעה פרקים, איך שתרצה, שמתחילים באלף, והאחרון מתחיל באות זין, לומר לך שגם מגילת איכה בנויה על התבנית הזאת של אז. אז פירוש הדבר, אחד רוכב על שבע. אומר הזוהר, המילה אז, מה שהקדוש ברוך הוא שם את זה אז, זה אחד רוכב על שבע. אם אתם רוצים, כבר נכנסתם קצת לעבודת יום הכיפורים, כולנו יודעים שהכהן הגדול מזה אחד למעלה ושבע למטה. זה גם כן מכוון כנגד העניין של אז, אחד למעלה ושבע למטה. טוב, בעזרת השם, אולי עוד נעסוק בזה לפני יום הכיפורים. מה שנוגע אלינו, זה היסוד של אז. לאחר שהצבנו את היסוד הזה, והבנו שאז זה אחד רוכב על שבע, בעזרת השם נתחיל עכשיו את המדרשים סביב אנוכי אנוכי ומנחמכם. אומר המדרש, למה מופיע אנוכי אנוכי ומנחמכם? למה לא פעם אחת? אנוכי מנחמכם, למה אנוכי אנוכי? אז המדרש כבר קודם עונה שכל הנחמות של הנביא ישעיהו נחמות כפולות. התעוררי, התעוררי, אורי, אורי, נחמו, נחמו. המדרש הזה בהתחלה, בהתחלות השיבה דנחמה, אתה כבר שואל את זה. כאן המדרש שואל, ולמה אנוכי אנוכי? אומר המדרש, ישנם שני סוגי נחמה. אחד של אבא ואחד של אמא. אבא מרחם, אמא מנחמת. זה הלשון של חז"ל. אבא מרחם שנאמר כרחם אב על בנים, ואמא מנחמת שנאמר כאיש אשר אמו תנחמנו. אז יש כאן רחמים, אבא מרחם ואמא מנחמת. אמר הקדוש ברוך הוא, ענה אבידית דאבא וכאמא. אני אנוכי אנוכי, אני אשמש בתנחומים של גם את החלק של האבא, של החלק של כרחם אב על בנים, וגם את החלק של אמא, כאיש אשר תימו תנחמנו. אז אני אעשה את שניהם. לכן הוא אומר, אם היה כתוב פעם אחת אנוכי, היית אומר או נחמה של אבא, או נחמה של אמא. אני אנחם אתכם את שניכם, גם של אבא, גם של אמא. המדרש לא אומר מה זה רחמי אבא, ולא מסביר מה זה תנחומי אמא. המדרש אומר רק שיש דבר כזה שנקרא נחמה של אבא ונחמה של אמא, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אעשה את שניהם. טוב. ממשיך המדרש ואומר, מה זה העניין הזה של אנוכי אנוכי? אומר המדרש, משל למלך שכעס על מטורנה, משל למלך שכעס על נסיכה, הוטרדה והוציאה מתוך פלטין שלו, זרק אותה מתוך הארמון, לאחר ימים ביקש להחזירה, חלפו ימים, המלך התרצה, רצה להחזיר אותה, אמרה, הוא רוצה להחזיר אותי, בבקשה יכפול כתובתי, אם הוא ישלם כפול על הכתובה, אני חוזרת. אומר המדרש, כך אומר הקדוש ברוך הוא לישראל, בניי, בסיני אמרתי לכם פעם אחת אנוכי השם אלוקיך, אבל בירושלים, לעתיד לבוא, אני אומר לכם פעמיים, אנוכי אנוכי ומנחמכם, אז תקבל כתובה כפולה, כי מעמד הר סיני שמענו רק אנוכי אחד, עכשיו נקבל כפול. דבר אחר אומר המדרש, בסיני קיבלנו שני אנוכי, קיבלנו פעמיים אנוכי, כי אנוכי השם אלוקיך, אחד, שתיים, כי אנוכי השם אלוקיך כלקנה, לפיכך הקדוש ברוך הוא מנחם אותנו בשתיים. היות ובעשרת הדיברות שפרשת יתרו מופיע פעמיים אנוכי, לכן הקדוש ברוך הוא ינחם אותנו פעמיים. כותב הרוקח, ולמה מנחמים אותנו פעמיים? כנגד לוחות ראשונות ולוחות אחרונות. היה לנו בלוחות הראשונות אנוכי אחד, זה נשבר, יש לנו את הלוחות השניות, אז יש פעמיים אנוכי, לכן מנחמים אותנו פעמיים. אמר שו, במסכת ברכות, כשאמר שו בא לבאר את ההפטרה השנייה של ותומר ציון, עזבני השם והשם שכחני, אומרים חז"ל לפני הקדוש ברוך הוא, כך מביאה שם הגמרא, הזכרנו אותה לא מזמן, אומרת הגמרא
שעם ישראל אמר לקדוש ברוך הוא, ירמונו של עולם, אם אין שכחה לפני כיסא כבודיך, כולנו יאמר עזרת השם בעוד חודש, נאמר בראש השנה, ואין שכחה לפני כיסא כבודיך, והקדע שיצחוק לזר או היום ברחמים תזכור, אז לא תשכח לנו את חטא העגל. אמר קדוש ברוך הוא, אל תדאגו, גם אלה תשכחנה. אלה שאמרתם, אלה אלוהיך ישראל, את זה אני אשכח. ריבונו של עולם, יש שכחה לפניך, שמה תשכח לנו מעשה סיני, אולי תשכח לנו את זה שאמרנו נייסה ונשמע. אומר הקדוש ברוך הוא, ואנוכי לא אשכחך, את זה שאני אמרתי, אנוכי השם אלוקיך, וקיבלתם את הדברים, ואמרתם נעשה ונשמע, את זה אני לא אשכח. אומר שם המהרש"א במקום, זה שכתוב ואנוכי לא אשכחך, על מה זה הכוונה? זה על הלוחות השניות, הלוחות הראשונות שקיבלנו מסיני, זה היה לוחות ראשונות, אחרי זה קיבלנו לוחות שניות במוצאי יום הכיפורים. מה ההבדל בשני הלוחות? הלוחות השניות בישרו שחטא העגל נתקבל. אם חטא העגל נתכפר, אז כבר יש גם אלה תשכחנה. אם הקדוש ברוך הוא כיפר על זה, אז הלוחות השניות מבשרות את שכחת מעשה העגל. אז אומר הקדוש ברוך הוא, אנוכי אנוכי מנחמכם, איפה באה הנחמה? אומר המהרש"א, בלוחות הראשונות, אומרת הגמרא במסכת בבא קמא דף נ"ה, לא היה כתוב טוב. ואכן כשנשברו הלוחות, המזל שלא היה שם כתוב טוב. אומרת הגמרא, כי אם היה כתוב בהם טוב, חס וחסילה היה פסקה טובתם של ישראל, הטובה מעם ישראל הייתה נגמרת. בזה שהלוחות נשברו, ואז לא היה כתוב בהם טוב, עם ישראל ניצל. בלוחות השניות כתוב בהם טוב, איפה כתוב בהם טוב, אומר רש"י, במצוות כיבוד אב ואם שנאמר למען ייטב לך, שם הופיע המילה טוב, והלוחות האלה נמצאים איתנו. אז הנחמה הזאת, בנחמו נחמו, בנחמה הזאת של אנוכי אנוכי מנחמכם, זה הכוונה בלוחות ראשונות ולוחות שניות, בזה שקיבלנו את הלוחות השניות ונאמר בהם טוב, שם מונחת הנחמה. כך אומר המהרש"א במסכת ברכות בדף ל"ב. בא המדרש, המדרש נמצא שם בילקו שימוני, ומביא רשימה של דברים שניתנו תחת הכותרת של אנוכי. אני לא הולך עכשיו להסביר את זה, זה דבר שצריך לעמוד עליו, אבל נקרא את הדברים בפנים. באנוכי בראתי אדם, שנאמר אנוכי עשיתי ארץ ואדם עליה בראתי. באנוכי דיברתי עם אברהם, שנאמר בברית בין הבתרים, אנוכי מגן לך שכרך הרבה מאוד. באנוכי דיברתי עם יצחק, אנוכי אלוקי אברהם אביך. באנוכי דיברתי עם יעקב, שנאמר אנוכי ארד עמך מצרימה. באנוכי העליתיו משם, שנאמר ואנוכי אהלך גם עלו. באנוכי נגליתי על משה, שנאמר אנוכי אקל אלוקי אביך, נאמר למשה רבינו בסנה. באנוכי שמתי הדיבור בפיו, שנאמר ואנוכי אהיה עם פיך. באנוכי נתתי את הדיברות, שנאמר אנוכי השם אלוקיך. באנוכי אני בונה את ציון, שנאמר הנה אנוכי מרביץ בפוך אבנייך. באנוכי אני מביא גואל, שנאמר הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. באנוכי אני מנחם אתכם, שנאמר אנוכי אנוכי ומנחמכם. המדרש מעריך מאוד, מביא עוד כמה מקומות, יוצא שהמילה הזאת אנוכי שימשה בהרבה מקומות, שימשה לגלות, שימשה לגאולה, שימשה לברית בין הבתרים, שימשה את יעקב אבינו בירידתו, את עם ישראל בחזרתו, נתינת הדיבור בפי משה רבינו, הגואל יבוא באמצעות אנוכי, הכל סובב מסביב לציר הזה של אנוכי. ממשיך המדרש עוד קטע אחד שהוא קשור לשיחה של היום. אומר המדרש, אמר רבי מנחמה בשם רבי אבין, מדברים על נחמה, הדובר הוא רבי מנחמה, מאותה נהימה שנהמתם בסיני, אותם דברים שאמרתם בסיני ואמרתם, כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע, אנוכי אנוכי ומנחמכם. הנחמה יונקת מזה שעם ישראל אמר נעשה ונשמע. היות והוא השמיע שתי משפטים, הוא לא אמר רק נעשה, אלא אמר נעשה ונשמע, תקבלו שתי נחמות, אנוכי אנוכי. לא ברור מה הקשר שיש בין אמירת נעשה ונשמע לבין אנוכי אנוכי ומנחמכם, אבל זה מה שהמדרש אומר. בואו נקרא מדרש נוסף, המדרש הזה נמצא בהפטרות הנחמה. המדרש הבא מופיע במעמד הר סיני, פרק כ"ט באות ט' בסוף. אומר המדרש רבה, אמר רבא באו בשם רבי יוחנן, שנתן הקדוש ברוך הוא את התורה לעם ישראל, הדמים הקדוש ברוך הוא את העולם. העולם היה בדממה. אומרים חז"ל, ציפור לא צבח, עוף לא פרח, שור לא גאה, אופנים לא עפו, שרפים לא אמרו קדוש קדוש, הים לא נזדעזע, הבריות לא דיברו,
אלא עולם שותק ומחריש. ויצא קולו של הקדוש ברוך הוא ואמר, אנוכי השם אלוקיך. ולא היה לקולו של הקדוש ברוך הוא בת קול. הוא אמר, וזה לא חזר, כי בדרך כלל שאתה מדבר במקום פתוח, אתה מקבל בחזרה את ההד שלך. אתה מקבל את חזרה. לא היה שום קול חזרה. שנאמר בספר דברים בפרק ה' פרשת ואתחנן, את הדברים האלה דיבר השם אל כל כלכם קול גדול ולא יסף. זה לא חזר בחזרה, זה הלך ולא חזר. אומרים חזל, אמר רבי שמעון בן לוי, מהו ולא יסף, אלא כשאדם קורא לחברו יש לקולו בת קול, והקול שהיה יוצא מפי הקדוש ברוך הוא לא היה לקולו בת קול. ואם תמה אתה על זה, אל תתפלא, אומר המדרש, גם אליהו בהר הכרמל כינס את כל הכומרים, 850 נביאי בעל ואשרה, ואמר להם, קירו בקול גדול, כי אלוהים הוא, בואו יצעק, תצעקו, אולי הוא יתעורר, הלך לישון צהריים עכשיו, אולי הוא יושן בצהריים האלוהים שלכם, תקראו לו בקול גדול. מה קרה באליהו בהר הכרמל? כבדוע לכולם שאליהו בהר הכרמל זה תשלום למעמד הר סיני, זה השלמת מעמד הר סיני. כתוב בחזל, במדרש בשופטים בילקוט שמעוני, אומר המדרש ששני הרים רצו שעליהם תינתן תורה, תבור וכרמל, רצו שעליהם תינתן תורה. הקדוש ברוך הוא אמר, אני לא יכול לתת לכם תורה, למה? בגלל שבחרתי כבר את הר סיני ואתם גבוהים מדי, אני מחפש הרים נמוכים, לכן הוא כינה אותם בשם הרים גבנונים, אתם יש לכם גיבנת, אתם גבוהים מדי. בחרתי כבר את הר סיני, והר סיני הוא הר שעליו תינתן תורה, אבל להיות ורציתם, מחשוב אותו והקדוש ברוך הוא מסרפו למייסה, רציתם, אני אשלם לכם על זה. מה הוא שילם להם? אומר המדרש, בהר תבור, כאשר בהר תבור, כאשר דבורה וברק בן אבינועם ניצחו שם את סיסרא, ודבורה שרה שם, הזכירה פעמיים אנוכי, מעין מעמד הר סיני, אנוכי להשם, אנוכי השירה. פעמיים נאמר שם אנוכי בשירה הזאת, מעין מעמד הר סיני. והדבר הנוסף נעשה בהר כרמל, אמנם לא היה אנוכי, אבל פעמיים נשמע, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. אז נעשה מעין מעמד הר סיני בעניין הזה, אומר המדרש, בהר כרמל הרבה יותר, בהר כרמל נעשה הרבה יותר, מה נעשה הרבה יותר? בהר כרמל הקדוש ברוך הוא השתיק את העולם, במלחמת סיסרא הקדוש ברוך הוא לא השתיק את העולם דוגמת הר סיני, שם הקדוש ברוך הוא השתיק את העולם, למה? כי אם היה רעש של איזה ציפור או חמור היה עושה רעש, אלה מהבעל היו אומרים, הנה הוא מדבר, עכשיו שומעים אותו, כדי שלא יגידו שמענו אותו והיה רעש, אמר הקדוש ברוך הוא יש שקט, שום דבר לא ישמעו, הכל יהיה שקט, ולכן הקדוש ברוך הוא שילם לזה מעין מעמד הר סיני. המעניין הוא שבשעה שניתנה תורה, אומרת הגמרא במסכת סבוכים, אומרת הגמרא שבשעה שהיה שקט בעולם, כל אומות העולם נחרדו, רצו כולם לבלעם, כך אומרת הגמרא. שאלו אותו, מה זה השקט הזה? הולך לבוא מבול? אמר להם, לא, לא, לא יהיה מבול. הקדוש ברוך הוא כבר הבטיח, השם למבול ישב. הקדוש ברוך הוא לא יביא מבול. אמרו לו, אולי מבול של, מה אם הוא לא מביא? המבול של אש הוא יביא? אמר, גם מבול של אש לא יהיה. אז מה זה מה שמתרחש בעולם? אמר להם בלעם, הקדוש ברוך הוא נותן תורה לעם ישראל שנאמר השם עוז לעמו ייתן. מיד פתחו כל המלאכים ואמרו, השם יברך את עמו בשלום. אם הוא נותן להם תורה, בעזרת השם, שיהיו בריאים בעזרת השם. נו, הם פחדו שהולכים כבר להיות מבול, כולם הולכים למות, אמרו רק תורה, שיהיו כולם בריאים, הכל בסדר גמור. יוצא שהעולם עשה, הקדוש ברוך הוא עשה שקט בעולם, גם במעמד הר סיני וגם פעם נוספת. והפעם הנוספת היה בשעה שהקדוש ברוך הוא נגלה על הר הכרמל וירדה אש מן השמיים. מסיים המדרש ואומר, וכמו שהקדוש ברוך הוא השתיק את כל העולם, והיה שקט בכל העולם וכולם שמעו, שהקדוש ברוך הוא אמר, אנוכי השם אלוקיך, לעתיד לבוא, יאמר הקדוש ברוך הוא, אנוכי, אנוכי הוא מנחמכם. סיום של מים עד הר סיני, כמו שהקדוש ברוך הוא אמר, אנוכי השם אלוקיך והעולם היה בשקט, ככה הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, שיתגלה עלינו במהרה ויגל אותנו בקרוב, הוא יגיד אנוכי אנוכי ומנחמכם, כל העולם יהיה בשקט, ישמעו את המילים של הקדוש ברוך הוא, אנוכי אנוכי ומנחמכם. ודאי שהדברים צריכים ביור, מה כתוב כאן. טוב, השאלה הראשונה שכל אחד שואל את עצמו, מה הקשר שיש בין אמירת נעשה ונשמע לבין אנוכי אנוכי ומנחמכם? אמר אבנכם, מה הוא אמר? עם ישראל אמר נעשה ונשמע, לכן אומר הקדוש ברוך אני אשלם לכם באנוכי אנוכי מנחמכם. כאן גם כן משמע שהשתיקה הזאת שהייתה במעמד הר סיני, אמר הקדוש ברוך אתם קיבלתם אנוכי, אני אתן לכם את מעמד הר סיני ואתן לכם את אנוכי אנוכי מנחמכם. והשאלה היא מה הקשר ביניהם. טוב, לאחר צרור השאלות האלה ניגש בעזרת השם לפרשת השבוע. פרשת השבוע מדברת התורה על כל מיני סוגים של כישופים. יש דבר שנקרא מחשף, יש מעונן, יש
יש קוסם קסמים, יש חובר חבר, יש דורש של המתים, כל מיני דברים שמשתמשים בתורת הכישוף. והגמרא אומרת, ולמה נקרא שמה כשפים? אומרים חז"ל, שמכחישים פמליה של מעלה. והקדוש ברוך הוא אוסר עלינו להשתמש בכל הטכניקות האלה. לא יימצא מעביר בנו וביתו באש, קוסם קסמים, מעונן ומנחש ומחשף, וחובר חבר ושואל אובי ידוני ודורש אל המתים, כי תועבת השם כל עושה אלה, ובגלל התועבות האלה, השם אלוקיך מוריש אותה מפניך. והתורה מסיימת בפסוק אחד, תמים תהיה עם השם אלוקיך. תמים תהיה עם השם אלוקיך, זה הציווי, להיות תמימים עם הקדוש ברוך הוא. מסביר רש"י, התהלך עמו בתמימות ותצפה לו, ולא תחקור אחר העתידות, אלא כל מה שיבוא עליך קבל בתמימות, ואז תהיה עמו לחלקו. אומר רש"י בשם חז"ל, תדע לך שהמצווה הזאת של תומים תהיה עם השם אלוקיך, אל תשאל שאלות. מה שהקדוש ברוך הוא עושה, תאמין שהכל בסדר גמור והכל לטובתך. רבנו בחיה כותב הרבה יותר, אומר רבנו בחיה, תומים תהיה עם השם אלוקיך, אם אתה תמים אתה עם הקדוש ברוך הוא, עם השם אלוקיך. אומר רבנו בחיה, כמו משה רבנו, שמשה רבנו מה כתוב האיש שם עם השם, ככה גם אתה יכול להיות עם הקדוש ברוך הוא, איך תהיה איתו אם לא תשאל שאלות. נפלא ביותר. כותב לנו אבן עזרא בפרשת שבוע שעבר, בנים אתם להשם אלוקיכם, כותב רבנו אבן עזרא, אומר, אחר שתדעו שאתם בנים להשם והוא אהב אתכם יותר מאב, לכן אל תתגודדו על כל מה שיעשה, כי כל מה שיעשה לטוב הוא, ואם לא תבינו, כאשר לא יבינו הבנים הקטנים מעשה אביהם, רק ישמחו עליו. כן תעשו גם אתם, כי עם קדוש אתה ואינך כשאר הגויים, על כן לא תעשה כמעשם. אומר לנו אבן עזרא, תהיה בן של הקדוש ברוך הוא, ילד סומך על אבא שלו, הוא יודע שאבא שלו לא עושה שום דבר רע, הכל מתכוון לטובתו, אז תהיו באותו דבר. דע לך, אומרים חז"ל, אם אתה תהיה תומים עם השם אלוקיך, אתה מחובר לקדוש ברוך הוא, אין שאלות, אנחנו לא שואלים את הקדוש ברוך הוא שאלות, כל מאן דעביד רחמנא לטב עביד, זה מה שכתוב כאן. בא בעל הטורים, ובספר תורה שלו, היה תף רבתי במילה תמים, גם אצלו, ואותו דבר מצאתי אצל בעלי התוספות, ברים זה רבנו יואל, הם כותבים שהמילה תמים יש לה תף רבתי, כמו אצלנו באחד, יש לנו דלת רבתי, היה להם בספר התורה תף רבתי. שואל בעל הטורים, מה זה התף רבתי שיש בתומים? כותב בעל הטורים, לומר לך, שאם תלך עם הקדוש ברוך הוא בתמימות, כאילו קיימת את התורה מאלף ועטף. אם אתה הולך עם הקדוש ברוך הוא בתמימות, כאילו קיימת את התורה מאלף ועטף. כך הוא כותב, כי תף הכוונה לאות המסיימת את חבית האותיות, כאילו קיימת מאלף ועטף. נפלא ביותר. רבותיי, אם ישאלו אותנו מי האבא שהוא הסמל של התמימות, אז כולנו נגיד פה אחד, יעקב אבינו, שנאמר, יעקב איש תם, יושב אוהלים. את המילה תמים מצאנו עוד לפני יעקב אבינו, מצאנו 10 דורות עוד לפני אברהם אבינו, אצל נוח. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו, מצאנו כבר אצל נוח תמים. אבל המעניין הוא שחז"ל הקדושים, כשהם שומדים את הפסוק, מתהלך בתומו צדיק, אשרי בניו אחריו, את המילה תומו הם דורשים על אברהם אבינו. וזאת למה? כי אברהם אבינו הראשון שנצטווה להיות תמים. כתוב, מה כתוב בתורה? אומרת התורה, יתהלך לפניי ויהיה תמים. היות ואצל אברהם אבינו נצטווה ויהיה תמים, אז אברהם אבינו מקבל את התואר תמים בדברי חז"ל, כך הוא נקרא. כתוב, מתהלך בתומו צדיק. מי זה הצדיק? מי זה מתהלך בתומו? זה אברהם אבינו, אשרי בניו אחריו. עד כדי כך שאם זה רבנו יואל, הוא כותב שהתף הרבתי שיש בתומים היא כנגד אברום אבינו. מה התף שלו כנגד אברום אבינו? לא יותר מאשר נוח ויענקב אבינו. הוא כותב שבגמורי בעבודה זורה כתוב שאברהם אבינו היה לו מסכת עבודה זרה עם 400 פרקים. כך אומרת הגמרא בעבודה זורה בדף י"ד. אז הוא אומר למה? כי הוא היה תומים עם השם אלוקיך. אז הוא פרשן את כל העבודה זורה של מעונן ומחשף את חובר חבר, אז הוא פירש את כל העבודות זרות. כמה היה לו? 400. לכן עשו תף רבתי כנגד 400 פרקים של אבוידי זורה. וזכו ישראל ל-400 לארץ ישראל שגודלה 400 פרסה על 400 פרסה. אומר אם זה רבנו יואל, ויש עוד תף רבתי אחד. מה התף הרבתי הנוסף שיש לנו? במגילה אסתר יש לנו תף רבתי, ותכתוב אסתר בת אביחיל, יש שם תף רבתי, יש כמה אותיות בודדות.
רבתי במגיל הסתר, ויש כמה אותיות זהירה במגיל הסתר, האחרונה שיש שם אות רבתי זה תף, ותכתוב אסתר. אז הוא אומר, שמה זה לא כנגד התמימות, שמה זה כיוון שאסתר הייתה אחרונה לנביאים, כי הגמרא אומרת במסכת מגילה דף י"ד שיש לנו 48 נביאים ושבע נביאות, אז בשבע הנביאות שעמדו להם לישראל מנויה אסתר כאחרונה, שרה, מרים, דבורה, חנה, אביגיל, חולדה ואסתר, והיות והיא האחרונה עשו לה תף רבתי, כי תף היא הסוף לכל האותיות, היות והיא הסוף לומר שהיא סוף הנבואה אצל נשים, ככה אומר רבי רמזה רבנו יואל. טוב, בא המדרש ומנסה להסביר איפה לומדים את התמימות של אברהם אבינו. אומר המדרש, ניסיון ראשון בלך לך וניסיון אחרון בלך לך, זה אברהם אבינו שנאמר יתהלך לפניי ויהיה תמים, אמר לו הקדוש ברוך הוא לך לך מארצך ולא השיב דבר לקדוש ברוך הוא, לומר לו מה בין כאן ובין שם, למה ללכת, מה קרה, מה לא טוב פה, לך לך מארצך, מה לא טוב פה, אמר לו לך לך, אברהם אבינו הולך, לא שאל שאלות, והיה לו לומר בא בין אשב כאן ובין אלך לעיר אחרת, אלא אומר המדרש שמישהו מפנה מבית לבית מצר, אדם צריך לעבור דירה כמה צער יש לו, אדם עובר שכונה כמה צער יש לו, נו נפלא ביותר, כמה זמן, כמה זה לעבור מעיר לעיר ולעבור מארץ לארץ, ואברהם אבינו אומר אמרת וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם, מה שאמרת הוא מיד יוצא לדרך, ניסיון אחרון בלך לך, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם קח את בנך יחידך אשר אהבת ועלהו לעולה, אמש אמרת לי כי ביצחק יקרא לך זרה, עכשיו אתה אומר לי עלהו לעולה, לא שאל שאלות, אמרת אני עושה מה שאתה אומר הכל בסדר גמור, וישכם אברהם בבוקר, אומר המדרש ויחבוש את חמורו, ואף הקדוש ברוך הוא עשה לאברהם מה שהבטיחו, וכן הוא אומר והשם ברך את אברהם בכל. נמצא שהמידה הזאת של תומים מתהלך בתומות צדיק, על מי נדרש? חז"ל דורשים אותה לאברהם אבינו, שהוא נאמר לו בתורה יתהלך לפניי ויהיה תמים, אומרים חז"ל במדרש שוחר טוב בתהילים, וכן ישראל דבקו במידת התמימות שנאמר אשרי תמימי דרך ההולכים בתורת השם, שוחר טוב תהילים מזמור קי"ט, בתמימות קיבלו ישראל את התורה, אמר להם הקדוש ברוך הוא כל חלב שור וכסף ועז לא תאכלו, ולא שאלו אותו למה, קיבלו את זה מיד, אמר להם כי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל והראתם עורלתו את פריו, ולא אמר להם למה, אלא מיד קיבלו, ואף מי שקיבלו עליהם לא שאלו אותו מה שכרנו, מיד אמרו זה מה שאמרת בסדר גמור. מדרש נוסף, אמר להם לא תבשל גדי בחלב אמו, לא שאלו אותו למה, מה הבעיה לבשל גדי, קיבלו את הדברים וקיבלו, למה קיבלו, למה לא שואלים למה, אומר המדרש מתהלך בתומו צדיק, אם אברהם אבינו לא שואל למה, גם הילדים שלו לא שואלים למה. ממשיך המדרש בשוחר טוב ואומר, דע לך שבזכותו של אברהם אבינו ניתנה תורה לעם ישראל, למה בזכותו של אברהם אבינו? כי הוא היה תמים, וכן נאמר אצל מלכי צדק, שמלכי צדק מקבל את פני אברהם אבינו, מה הוא אומר לו? ברוך אברהם לכל עליון קונה שמיים וארץ, אומרים חז"ל ברוך אברהם לכל עליון קונה שמיים וארץ, שמיים שזכו בניו לקבל את התורה שניתנה משמיים, והארץ שזכו בניו לפרוט ולרבות כאפר הארץ, יוצא שמה שכל קבלת התורה בזכות מי זכינו? בזכותו של אברהם אבינו, שמה הוא היה? הוא היה תמים, ויות והוא היה תמים זכינו שהתורה ניתנה בזכותו. ממשיך המדרש ואומר, רבותיי, עם ישראל במעמד הר סיני קיבל את התואר תמים, חז"ל הקדושים אומרים ישראל תמימים שנאמר כתוב בתורה, כתוב בחז"ל על הפסוק פתחי לאחותי רעייתי יונתי תמתי, עם ישראל נקרא תמים, הקדוש ברוך הוא נקרא תמים שנאמר אסור תמים פועלו ככל דרכיו משפט, והתורה נקרא תמימה שנאמר תורת השם תמימה משיבת נפש אורייתא קודשא בריחו וישראל חד. מה זה תמימה? אומרים חז"ל על הפסוק פתחי לאחותי רעייתי יונתי תמתי, אחותי זה עם ישראל ביציאת מצרים שהתאחו עם הקדוש ברוך הוא, התחברו איתו להיות אחד, למה? אמר להם לעשות דם פסח ודם מילה ועשו את זה בחפץ לב. רעייתי, בשעה שעם ישראל עבר את ים סוף וראו את הקדוש ברוך הוא וכל אחד הורה באצבע ואמר זה כלי וענווהו, זה כהתואר של רעייתי. יונתי זה במורו, במראה שנאמר שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו, ועם ישראל קיבל שם את המצוות שנסתבו, לכן קיבלו את התואר בשם יונתי. תמתי בהר סיני, כיוון שאמרו ישראל נעשה ונשמע ונתממו, לא שאלו שאלות מה כתיב בה,
אלא אמרו מיד נייסה ונשמע, קיבלו עם ישראל את התואר תמתי. יוצא שמתהלך בתומות צדיק, זה אברהם אבינו שנקרא בשם תם, מתהלך לפניי ויהיה תמים, אשרי בניו אחריו. מה בניו אחריו? שבזכותו של אברהם אבינו התמים, זכינו אנחנו לקבל תורה. רבותיי, בעזרת השם בעוד חודש, שבת הבא עלינו לטובה, בעזרת השם בעוד חודש, נשב לראש השנה. בליל ראש השנה נוהגים לאכול תפוח בדבש. המון סיבות יש למה אוכלים תפוח. בין הדברים שכתוב בדברי רבותינו, למה אוכלים תפוח? כדי לעורר אהבת ישנים, שכנסת ישראל נמשלה בהר סיני לתפוח, שנאמר, כמו שחזל אומרים שם בגמרא במסכת שבת, כתפוח בעצי היער נמשלו כנסת ישראל לתפוח. מה תפוח? פריו קודם לעליו. אף כנסת ישראל הקדימו נייסה לנשמע, כדי לעורר אהבת ישנים, קדוש ברוך הוא הולך לדון אותנו, למרות שהוא דן את כל העולם, וכל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון, כולם עוברים לפניו. אבל אתה רוצה לעורר זכויות על עם ישראל, מה אתה אומר? ריבונו של עולם, הנה התפוח, אני אוכל עכשיו את התפוח בדבש, כי התורה נמשלה לדבש, שנאמר דבש וחלב תחת לשונך. לומר ריבונו של עולם, שום אומה לא הייתה מוכנה לקבל את התורה, אנחנו היינו מוכנים היחידים לקבל את התורה, ואמר לך נייסה ונשמע, תזכור את זה כשאתה בא לדון אותנו, הראשונים שהיו מוכנים לקבל את התורה, ולא שאלו שאלות זה עם ישראל. חזל הקדושים ממשילים את כנסת ישראל לתפוח. מה תפוח? כותב תוספות, זה לא תפוח, הכוונה לאתרוג. מה אתרוג? זה נקרא בשם תפוח, פריו קודם לעליו, אף כנסת ישראל הקדימו נעשה ונשמע. מספרת שם הגמרא אחרי הקטע הזה, שבס פרחת, מעשה ברובש שישב ועסק בתורה, ושהוא ישב ועסק בתורה, הידיים שלו היו מתחת לרגליו, והיה שם משהו חד, והחד הזה חתך לרוב את האצבעות. והתחיל דם לזלוג מהמקום ונהיה שלולית של דם מתחת לרגליים שלו. והוא אפילו לא שם לב, הוא כל כך היה שקוע בלימוד התורה שהוא לא שם לב. עבר שם צדוקי אחד ואמר לו, אתה שייך לעם הפזיזה, אתה שייך לאותו עם פזיז, זה קדמיתו פומייכו להודנייכו, שאמרתם נעשה ונשמע, עוד לא שמעתם מה הוא אומר, אמרתם נעשה ונשמע, אתם שייכים לעם הפזיז הזה. אנחנו לא עשינו ככה, אנחנו שאלנו את הקדוש ברוך הוא מכתיב בה, כך גם אתם הייתם צריכים לעשות, לשאול, אפשר לקבל את התורה, אם יכולים לקבל, מקבלים, אם לא, לא אומרים כן, מה אתה אומר כן, אולי לא תוכל לקיים את זה. אמר לו רובה, ענן דסגינן בשלמותה, הלכנו עם הקדוש ברוך הוא, אומר רשי, הלכנו איתו בתום לב, כדרך העושים מאהבה. ושמחנו עליו שלא יתיננו בדבר שלא נוכל לעמוד בו. ידענו שאם הקדוש ברוך אומר לנו משהו, אנחנו נוכל לעמוד. אין דבר שאי אפשר לעמוד בו. חוץ מאשת יפה תואר בשבוע הבא, פרשת כי תצא. חוץ מזה ידענו שהקדוש ברוך הוא לא יאמר לנו דבר שאנחנו לא יכולים לעמוד בו. פירוש הדבר שקיבלנו את התורה באהבה ובתמימות. כתיב בן, מה הפסוק שכתוב עלינו? תומת ישרים תנחם. אנחנו קיבלנו את התורה בתמימות. יונתי תמתי, יתהלך בתומו צדיק אשרי בניו אחריו. קיבלנו את התורה בתמימות. אתם, אומות העולם, כתוב בהם, אתם בוגדים משדם. אתם שייכים לאלה שאלתם, מכתיב בה, לא רוצים. מכתיב בה, לא רוצים. לא רציתם לקבל את התורה. אנחנו הלכנו עם הקדוש ברוך הוא בתמימות. מה המקור לזה שאומות העולם לא רצו לקבל את התורה? דורשים חז"ל על הפסוק, השם מסיני בא וזרח מסרלם והופיע מהר פרן. ואתה מרבות קודש, נקרא את זה בעזרת השם בשמחת תורה. מה כתוב? אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא הסתובב עם התורה, הלך לבני עשיו ושאל אותם, רוצים לקבל את התורה? אמרו מכתיב, אמר להם, לא תרצח, איך אנחנו יכולים? כל עצמנו ומהותנו, זה על חרבך תחיה. הלך לבני ישמעאל, שאל אותם, רוצים לקבל את התורה? מכתיב, לא תגנוב, איך הם יכולים? הרי הם עצמם גנבים, חוץ מזה הם גם גנבו את יוסף. ככה הם אומרים לקדוש ברוך הוא. הלך לבני עמון, אמר להם לא תנף, לא יכולים, כל עצמנו ומהותנו בא מזנות. אז אם כל עצמנו ומהותנו בא מזנות, אז אנחנו חייבים לעבור על עבירות, לא יכולים לקבל את התורה. אז הקדוש ברוך הוא ראה שהם לא מקבלים את התורה, נתן את התורה לעם ישראל שנאמר, השם מסיני בא וזרח מסרלמו, הופיע מהר פרן ואתה מרבות קודש, ולבסוף נתן את התורה לעם ישראל, שעם ישראל הסכימו לקבל את התורה. רבותיי, אם אלה הדברים, יוצא שעם ישראל, קבלת התורה נעשתה בזה שעם ישראל היה בתמימות, קיבלו את התורה בתמימות, זה היה היסוד של קבלת התורה, לכן עם ישראל נקרא בשם תמתי, תמתי זה השם שלהם, עם ישראל קיבלו את התורה בתמימות, לכן תומת ישרים תנחם, מתהלך בתומו צדיק, אשרי בניו אחריו. אם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא, בוא נלך עוד שלב אחד.
הזכרנו את זה כבר פעם לפני 10 שנים, הזכרנו את זה בשיעור שדיברנו בערב חג השבועות על לשון חז"ל במדרש ופרשת במדבור. אומרים חז"ל, בשעה שעם ישראל קיבלו את התורה, נתקנו אומות העולם בישראל, והם שאלו את הקדוש ברוך הוא שאלה, מה ראו ישראל להתקרב יותר מכל האומות? הם שואלים את הקדוש ברוך הוא שלהם, למה עם ישראל זכו להתקרב וקיבלו תורה יותר מכל ה-70 אומות? אף אחד לא קיבל תורה. למה? אמר להם הקדוש ברוך הוא, הביאו ספר יוחסין שלכם, בבקשה תביאו ספר יוחסין שלכם. יש לכם ספר יוחסין, בבקשה, אתן לכם תורה. אין לכם ספר יוחסין, לא אתן לכם תורה. לעם ישראל יש ספר יוחסין, שנאמר למשפחותם, לבית אבותם, לכן אין ספר יוחסין, לא אתן לכם תורה. שואלים המפרשים שאלה עצומה, מה זה קשור לייחוס? תורה קשורה לייחוס? אין שום קשר לייחוס. כתוב שחז"ל אומרים, כהונה שייכת לכהנים, לשבט לוי, מלכות שייכת ליהודה. תוירו, כל הרוצה ליטול יבוא ויטול. התורה אתה יכול לקחת, התורה יכולה להיות אצל אחד שיש לו ייחוס ואחד שאין לו ייחוס, יכול להיות אצל גר ויכול להיות אצל יהודי במקור. אין שום דבר, תורה כל מי שיושב עליה וזוכה לסייעתא דשמיא ולומד ומשתוקק עליה יש לו תורה. מה זה קשור לייחוס? הביאו ספר יוחסין שלכם. אדרבה, הגמרא באויריוס אומרת הדרשה על הפסוק יקרי מפנינים. אומרים חז"ל, יקרי מפנינים, התורה יותר יקרה מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים. פירוש הדבר, כהן גדול אחת בשנה נכנס לפני ולפנים, והוא נכנס לפני ולפנים, כל בקשה שהיית מבקש ממנו, היית אומר בקשה, תזכיר אותי שם, היה מתקבל, כך כתוב בריבו. כל בקשה, רק הוא לא נשאר הרבה זמן בפנים, למה? כדי שלא להביט את ישראל. אומרים חז"ל, יקור רואים מפנינים, אדם שיושב ועוסק בתורה, אתה יכול לתת לו פתק, הוא בדיוק כמו כהן גדול שנכנס לפני ולפנים. זה הערך, יקרי מפנינים יותר מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים. ולכן אומרת הגמרא, ממזר תלמיד חכם קודם לכהן גדול עם הארץ. גמרא באויריוס דף י"ג. אז מה אתה צריך יוחסין? הביאו לי ספר יוחסין שלכם. מה צריך יוחסין? כולם ממזרים, כולם אין להם סדר ייחוס. אז מה, לא יכולים לקבל תורה? מה זה קשור הביאו ספר יוחסין? שאלת המפרשים. נאמר תשובה של הרב יחיאל מיכל משקוד בספרו קהלת יצחק. כדי להבין את הדברים, רק נקדים הקדמה, כבר מתחילים להריח בסייעתא דשמיא את עניין של ראש השונה, ממחר נתחיל לתקוע בשופר בעזרת השם, אז נתחיל להתחבר לראש השונה בסייעתא דשמיא. רבותיי, חז"ל הקדושים אומרים במדרש שבשעה שהקדוש ברוך הוא בא ליתן תורה לעם ישראל, הוא עקר את הר המוריה ממקומו ושם אותו על הר סיני. כך אומרים חז"ל במדרש, תהילים ס"ח, עקר את הר המוריה ושם, בשביל מה? הר כרמל רצה שעליו תינתן תורה, אמר אתה גבוה, בחרתי נמוך. לקח את הר המוריה ושם אותו על הנמוך, בשביל מה? תיתן אותה לכרמל ושלום על ישראל? לא, הר סיני נמוך ושם עליו את הר המוריה. לשון חז"ל, כחלה הנתלשת מן העיסה, הוא תלש אותה כמו שעושים הפרשת חלה, לקח אותה ושם אותה על הר סיני. רבותיי, לא רק זה, הקדוש ברוך הוא לקח את הקרנות של העיל והעלה אותם למרום. והנה העיל אחר נאחד בסבך בקרניו, אברהם לוקח את העיל ושוחט אותו, לקח הקדוש ברוך הוא את העיל, כך כתוב בפרק ל"ד, פרק ל"ד, הקדוש ברוך הוא לקח את שתי הקרניים והעלה אותם למרום. בקרן שמאל הוא תקע במעמד הר סיני, ובעל הטורים כותב שהוא גם תקע בשעת כיבוש יריחו. ובקרן השנייה הימינית שהיא גדולה מן השמאל, בעזרת השם עתיד לתקוע בה, וקורא בימינו אוטוטוט יבוא משיח צדקנו, שנאמר, תקע בשויפור גודל לחירוסנו. רבותיי, מאיפה יש לעיל קרניים? את העיל הוא הקריב אותו לעולה, לא? תחת בנו. לעולה לא נשאר קרניים, רק האור הולך לכהנים. אין קרניים, מאיפה יש קרניים? הכל נשרף, מה יש קרניים? אז מעניין שהרד"ל מביא פירוש, מעניין מאוד, ואחרי זה הוא דוחה את זה תוך כדי הדברים שלו. אומר הרד"ל, כתוב, הנה עיל אחר נאחז בסבך בקרניו, עיל הסתבך עם הקרניים. כשהוא הסתבך עם הקרניים הוא ניסה להשתחרר, כשהוא ניסה להשתחרר נשברו הקרניים, אז את הקרניים האלה הקדוש ברוך הוא לקח. כך כותב הרד"ל. נו, שואל הרד"ל, אם זה קרניים שנשארו בעץ כשזה הסתבך, אז זה לא קרניים, אתה יכול לקנות כזה שופר גם אצל ברששת. זה לא קשור לעיל של יצחוק אבינו, זה נחטש עוד קודם שהיה קדה, זה לא עיל של יצחוק אבינו. לכן כותב הרמב"ן ורבינו בכיה, שתיים מרבותינו הראשונים, שהקדוש ברוך הוא לקח את כל האפר, את כל האפר של העיל והעלה אותו למרום.
יש איזה ראייה גם מרשי, נכון? רשי פרשת בחוקו ישראל. מה אומר רשי? וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור וארץ אזכור. שואל רשי בשם חז"ל, ולמה לא כתוב אצל יצחק שכירה, רק אצל אברהם ואצל יעקב? אומר רשי, אצל יצחק לא צריך שכירה. למה? שהאפר שלו צבור לפני הקדוש ברוך הוא. איפה אפר צבור? איזה אפר? אומר הרמב"ן, כותב רבנו בחיא, הקדוש ברוך הוא לקח את כל האפר של העיל, העלה אותו למרום. בשביל מה צריך שם האפר? כותב הרמב"ן ורבנו בחיא, הקדוש ברוך הוא לקח את האפר הזה, ובנה מזה שתי שופרות. שופר אחד תקע במים עד הר סיני ובכיבוש יריחו, והשופר השני, בעזרת השם, בקורו ביומנו, תקע בשופר גודל לחירוסנו. רבותיי, אז הקדוש ברוך הוא לקח שני דברים, את הר המוריה ואת השופר. מעמד הר סיני נפתח וכל שופר הולך וחזק, אוטוטוט מתחילים סדר השופרות, אתה נגלית וכולי, וכל שופר, הכל מונח מסביב לשופרות של מים עד הר סיני. למה הקדוש ברוך הוא צריך לקחת את השופר ההוא ממים עד הר סיני ואת הר המוריה? כותב הרב יחיאל מיכל משקול, בוא תלמד את הסוגיה של שאלת אומות העולם. נתקנו אומות העולם בישראל ואמרו, למה ישראל קיבלו תורה ואנחנו לא? מה הקדוש ברוך היה צריך לענות להם? תשובה פשוטה, הצעתי לכם ואמרתם לא. הוא לא אומר להם ככה. מה הוא אומר להם? אביו ספר יורשים. מה זה קשור לספר יורשים? תגיד להם פשוט מאוד, עשיו, שאלתי אותך, אמרתי לך, כתוב לא תרצח, אמרת לי לא רלוונטי, אמרתי לך לא תגנוב, אמרת לא מתאים לי, אז מה אתה רוצה, מה אתה שואל? אומר הרב יחיאל מיכל משקול, לא זו הייתה השאלה ולא זאת התשובה. מה הייתה השאלה? אומות העולם שאלו שאלה אחת, ריבונו של עולם, 70 אומות, הצעתם לקבל את התורה, כולם שאלו שאלה אחת, מה כתיב בה? כולם. למה? ההיגיון, השכל האנושי אומר, בבקשה, אתה מוכן לחתום לי על הערבות? ערבות? תגיד לי מה כתוב בערבות. אם כתוב 500,000, לא מעניין. אני אין לי מה לשלם גם עם 3 חתומים, וכל אחד רק על 170. אני לא חותם, אין לי 170, בחובה אני ב-170. אני לא יכול לתת לך 170. אם זה 500 שקל, בסדר גמור, אני חותם לך עד עכשיו. 5,000 גם הולך. אבל 50,000,000 לא? תגיד, אתה מוכן לעשות לי טובה? כן. אתה מוכן לקחת אותי עם האוטו? תלוי. אם זה פה בעיר, כן. אבל אם אתה רוצה שאני אסע לבאר שבע, לא רלוונטי, יש לי שיעור. ב-11 דף היומי. אני הולך לישון שעה, אני לא... תן לך ללמוד בו השם, אתה לא יכול לקחת אותך עכשיו, יש לי סדר מסודר, נפלא ביותר. נו, רבותיי, השבר הטבעי, תשאל מה כתיב בה. שאלים אומות העולם, ריבונו של עולם, שאלת 70 אומות. יש פירוט על 3, יש פירוט. ומה עם כל 70 אומות? כתוב בחז"ל שהוא כל אחד אמר לו את השם של העבודה זרה שלו. כתוב, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, אתה מוכן? איך יכול להיות? אני עובד לגורו, אני יכול להיות? אני עובד לעץ, אני עובד לאבן, לא יכול להיות. אז אף אחד לא קיבל את התורה. אומרים לך, באים אומות העולם, ריבונו של עולם, תסביר לנו. 70 אומות, השכל האנושי. השכל האנושי, אומרים לך, אתה רוצה לקבל את התורה? תלוי. תגיד מה כתוב. 70 אומות טועים, רק אומה אחת אומרת, נעשה ונשמע. נתקנו אומות העולם בישראל ושאלו שאלה, מה פתאום ישראל אמרו נעשה ונשמע ולא שאלו מה כתיב בה. אומר הקדוש ברוך הוא, חבר'ה, זה לא מתחיל היום בו' בסיוון, אתה יודע מתי זה מתחיל? הביאו ספר יוחסין שלכם, תביאו בבקשה את האבות הקדושים. אברהם אבינו, אמרתי לו, לך לך, לא שאל אותי למה פה לא טוב, שם כן טוב, למה? אמרתי לו, קח את בנך יחידך אשר אהבת, הוא לא שאל אותי, כי ביצחק יקרא לך זרה. יצחק אבינו עיוור 57 שנים עיוור. אתם יודעים מה זה עיוור 57 שנים? למה עיוור? מביאים חז"ל, אחד התשובות, הוא שכב בעקידה, מלאכים בכו, נכנס לו בתוך העיניים. ריבונו של עולם, אי אפשר היה להזיז את הדמעות שלהם עוד 10 סנטימטר, בדיוק בתוך העיניים שלי? לא שואל שאלות, הכל בסדר גמור. רבותיי, יצחק לא שאל, יעקב לא שאל. מרמה אותו לבן פעמיים, מתחתן אחרי כמה שנים בודדות, אשתו מתה, רחל אמנו אישה צעירה משאירה אותו עם תינוק בן יומו, לוקחים את הבת שלו, נלקחת על ידי גוי שכם בן חמור, יוסף נעלם לו 20 שנה, ויעקב לא שואל פעם אחת למה. שאלה אחת שאל יעקב אינו את הילדים שלו, והקדוש ברוך הוא השמיע עליו דברי טרוניה. אומר יעקב מינו לילדים שלו, למה ראותם לי לומר לאיש
יש לכם אבוח. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא, יעקב, מה? מה שאלת? אני עוסק בלהמליך בנך למלך, ואתה אומר, למה הראותם לי? מישהו עושה לך רע? כל התהליך הזה נעשה בשביל להביא אותך למצרים, לא בשלשלאות של ברזל. חז"ל אומרים, יעקב, אני צריך לרדת למצרים בשלשלאות של ברזל. אני מוריד אותך כאבא של מלך. ואתה אומר, למה הראותם לי? אומר הקדוש ברוך הוא לאומות העולם, אברהם לא שאל, יצחק לא שאל, יעקב לא שאל, השבטים לא שאלו. תראו מה עבר על השבטים בחיים שלהם. אף אחד לא שואל שאלות. אביו ספר יוחסין שלכם, בבקשה, תבואו עם רקורד של אברהם, יצחק ויעקב, תבואו עם רקורד של השבטים, הם לא שואלים שאלות, גם אתם לא תשאלו שאלות. אם אתם תהיו בדרגה של בניהם של אברהם, יצחק ויעקב, גם לכם לא יהיו שאלות. שאלו אומות העולם, מה נשתנו ישראל? התשובה היא, אביו ספר יוחסין שלכם. אז בזכות מה קיבלנו תורה? בזכותו מים תהיה עם השם אלוהיכו. התהלכנו עמו בתמימות, ולא חקרנו אחר העתידות. אומר רובי לצדוקי, אנחנו תומת ישרים תשדם, אנחנו תומת ישרים תנחם. המידה שלנו זה תמימס, לא שאלנו מכתיב בה. קיבלנו את התורה כמו שהיא, ידענו, אומר רובי לצדוקי, שלא יתיננו בדבר שלא נוכל לעמוד בו. אומר בעל הטורים, כל מי שהוא תמים, כאילו קיים את התורה מעל ועטף, כי כל קבלת התורה באה על יסוד של תמימות. יונתי תמתי תמתי בסיני, שנתממו עמו ואמרו נייסה ונשמע. לא שאלו מכתיב בה, זה היסוד הגדול. אם ככה רבותיי, למדנו מכאן. אומרים חז"ל, אברהם לא שאל שאלות, ישראל במעמד הר סיני לא שאל. אמר להם, לא תבשל גדי בחלב עמו. כל אחד אומר, למה, מה קרה? מה זה לא טעים? למה לא תבשל גדי בחלב עמו? 3 שנים אורלה, לא אוכלים לה, למה? לא שאלו. ואחרי שאמר להם, לא שאלו, מה אתה נותן על זה? ככה אמרת, ככה אנחנו עושים. מאיפה? אומר המדרש, מתהלך בתומו צדיק, אשרי בניו אחריו. אם אברהם בלך לך הראשון לא שואל, ואברהם בלך לך השני לא שואל, אז ודאי שגם הילדים שלו לא שואלים. זה היסוד הגדול שכתוב כאן. אם ככה רבותיי, נוכל להבין דבר נפלא, ובזה נתחיל לסגור את הקצוות. רבותיי, בוא נראה מה היה קורה אילו אברהם אבינו היה שואל שאלה. ויצחק יקרא לך זרה, עכשיו עלהו לעולה. והקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, אתה יודע מה, אתה צודק, תשאיר אותו פה. אתם יודעים מה היה קורה? יצחק אבינו היה גודל בתור אדם רווק בלי ילדים, עד יום מותו. מאיפה אני יודע? הזוהר אומר את זה. שבאו המלאכים לביתו של אברהם אבינו, מה הם אמרו לו? שוב אשוב אליך כעת חיה, והנה בן לשרה אשתך. הבן הזה שיוולד לך, הוא ייוולד, אבל הבן הזה לא יהיה שלך, הוא לא יהיה זכר, הוא יהיה בן נקבה. אני לא נכנס לזה שהוא נולד כנקבה, כי המידה של שרה אמנו היא מידת הגבורה, ויצחק נולד גבורה. אומר הזוהר הקדוש מובא, באורח חיים הקדוש מובא במדרש תלפיות, נולד יצחק אבינו עם נשמה שנקראת מסיטרה דנוקבה. זה הלשון של הזוהר הקדוש, סיטרה דנוקבה. מה קרה בשעת העקדה? הוא מגיע לעקדה, הוא נשכב על המזבח, אברהם קושר אותו חזק. מה קרה? חז"ל מופיע שפרחה נשמתו של יצחק אבינו, מהפחד של הסכין. במדרש אחר כתוב שהוא חתך חתך בגרון, כך כתוב בחז"ל אחר, חתך חתך. ויצחק אבינו אחרי ההזלה 3 שנים למרום, כדי לשקם את החתך הזה, כך כתוב, כך כתוב בחז"ל. פרחה נשמתו של יצחק אבינו, זה כולם אומרים. פרחה נשמתו, ואז מה קרה? הגיעה נשמה חדשה ונכנסה ביצחק אבינו. איזה נשמה? זוכרה, נשמה של זכר. איפה הלכה הנשמה של הנקבה? נכנסה לעיל, אומר הזוהר. נכנסה לעיל. עכשיו שאברהם אבינו לקח את העיל ושם אותו תחת יצחק בנו, זה באמת אפרו של יצחק צבור לפני הקדוש ברוך הוא. איזה אפרו של יצחק? זה אפרו של העיל. התשובה היא, כי הנשמה של יצחק אבינו מסיטרא דנוקבה נכנסה בתוך העיל. אז זה יצחק אבינו. אז שהוא לקח את העיל ועקד אותו תחת בנו, שחט אותו תחת בנו, זה באמת יצחק אבינו נמצא בתוכו. כותב השיבולי הלקט, שלכן בשעה שנשמתו של יצחק פרחה והוא מת, וחזרה נשמה חדשה והוא התעורר לחיים, פתחו מלאכי השרת ואמרו, ברוך אתה השם מחיי המתים.
אז יש לנו גימיל ראשונות. הברכה הראשונה מגן אברהם כנגד אברהם אבינו, הברכה השנייה מחיי המתים כנגד יצחק אבינו, ואתה קדוש כנגד יעקב אבינו. מחיי המתים, מת וחזר לחיים. אומר הזוהר, לכן קוראים לו יצחק. מה זה יצחק? קץ חי. נגמר החיים שלו וחזר בחזרה. קץ, החיים הראשונים הלכו וחדשים הגיעו. אז מה היה קורה אם יצחק אבינו לא היה הולך? אומר אברהם, אתה יודע מה? אמרת לי כי ביצחק, אומר, אתה צודק, תשאיר אותו פה. יצחק היה מזדקן באושר ובאושר, ולא היה מתחתן. בגלל שאתה עושה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לך, ואתה הולך איתו בתמימות, תן לקדוש ברוך הוא לנהל את המערכה, תעשה מה שאומרים לך. מעשה עקידה הביא לך את כל העניין של כי ביצחק יקרא לך זרה. השאלה ששאלת, איך יהיה יצחק יקרא לך זרה? כן, שחלת לשאול. מהעקידה יהיה לך יצחק יקרא לך זרה. היא גוף העניין שלא תחקור אחר העתידות. תסמוך על הקדוש ברוך הוא, זה אבא שלך. מה שהוא עושה איתך זה טוב, אז אל תשאל שאלות למה. תאמין לקדוש ברוך הוא שאם הוא עושה את זה, הוא יודע למה הוא עושה את זה. זה אברהם אבינו אפילו לא ידע, הוא לא ראה. קדוש ברוך הוא ככה, מה רצה את זה? אז זה הוא מגלה לנו שזה מה שהיה. רבותיי, בואו ניקח דוגמה אחת שכן יש לנו. אני רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה שכולנו מכירים אותה. אפשר להביא סיפורים למחביר, אבל לא הולך עכשיו לספר סיפורים. ישנה גמרא, גמרא, כולנו מכירים אותה. אומרת הגמרא, רבי עקיבא הלך לעיר אחת. הוא הגיע לעיר עם התלמידים שלו, חיפש מקום ללון. לא היה מקום ללון. הכל היה מלא, אבו דאבי היה מלא בישראלים כבר. קיצר, לא היה מקום, הכל, אין חדרים, הכל מלא. נו, ברוך השם. אין מקום, אין חדרים, איפה הולכים לישון? הלך ליער, ליער, הלך לישון ביער. מה היה לרבי עקיבא? מכונית, שנקראת חמור, היה לו תרנגול, שעון מעורר, והיה לו פנס, נר, יפה מאוד. רבי עקיבא מתכונן לשנת הלילה, קושר את הרכב בחניון, שם את החמור קשור לעץ, שם את התרנגול בשכבה הראשונה, ועולה למעלה, לישון, עם הנר, ואתה יכול ללמוד. אומרת הגמרא, הגיע אריה טרף את החמור, אין אוטו, הלך האוטו. הגיע חתול, אכל את התרנגול, הלך השעון מעורר. ברוח, חיפתה את השעון, חיברה את הנר, אין נר, חושך. אומר רבי עקיבא, כל מן דעוביד רחמונה לטב עוביד. מה שהקדוש ברוך הוא עושה, זה לטובה. יפה מאוד. בבוקר הוא יורד מהעץ, דרך אגב, ראיתי פעם בשם הבן איש חי, לא מצאתי אותו, אבל ראיתי אותו פעם, זה בטוח שראיתי אותו. שואל הבן איש חי, האריה אכלת חמור, אין חמור. התרנגול אכל, החתול אכלת התרנגול, אבל יש חנר, למה לא הדלקת אותו? הוא לא מביא את התשובה הזאת, גם אני חשבתי שאין לו גפורים. אז מישהו אמר לי, אבל מצית ודאי היה לו. למה לא הדלקת את הנר? תדליק את הנר. נכבה זה, תדליק בחזרה. אז אחד המפרשים אומר שזה היה עם אששית, והאששית נשברה. ויות והאששית נשברה, אי אפשר להדליק את הנר. הבן איש חי אומר לא ככה. אמר רבי עקיבא, אם הקדוש ברוך הוא חיבה את הנר, הוא רוצה איך מחובה. זהו. לכן לא מדליקים. אם הוא היה רוצה שישאר דלוק, הוא היה משאיר את זה דלוק. לא. לא נכנס לשאלה. והקדוש ברוך הוא לא יכל לסובב שהשודדים יעברו שם במקום ולא יראו לא את החמור ולא את התרנגול ולא את הנר. מה הבעיה? הקדוש ברוך הוא יכול לשנות להם מסלול וישאר עם החמור. טוב, נשאיר את זה למועד אחר. למה צריכים לאכול לרבי עקיבא את החמור? טוב, אכלו לו. בבוקר הוא קם, רוצה ללכת לקנות בסופר אוכל. מגיע לעיר, מה הוא רואה? אין עיר. אין עיר, היו שם שבעים, אין עיר, הכל ריק. אמר רבי עקיבא לתלמידים שלו בלשון הקודש, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל לטובה. הוא עבר כבר מהרמית ללשון הקודש. מה השינוי? טוב, תלמדו ברוכת. בעזרת השם תלמדו מה מונח כאן. טוב, רבותיי, מה היה קורה אם רבי עקיבא קם בבוקר והעיר הזאת שהוא היה מתנהלת כמו שצריך? יש סופר, אף אחד לא גנבו אותו, לא היו שודדים, שום דבר. זה לא המצב של כל מה דעוביד רחמונה לטב עוביד. בבוקר כשהוא קם ורואה שאת העיר הזאת בזזו שבעים, אמרתי לכם שהכל לטובה. הכל לטובה בכל מצב, הכל לטובה. גם אם העיר הזאת הייתה מתנהלת כרגיל, הכל לטובה. מה פתאום עכשיו הוא נזכר פתאום הכל לטובה? אני רוצה לומר דבר. אני אומר אותו ברובן מוגבל, כיוון שלא ראיתי מישהו שאומר אותו, לכן תיקחו אותו ברבון מוגבל.
רבותיי, אומר המדרש, אנוכי אנוכי ומנחמכם. למה? אחד נחמת אבא ואחד נחמת אמא. האבא מרחם, שנאמר כרחם אבל בנים, האמא מנחמת. אינני יודע מה זה נחמה של אב, מה זה נחמה של אם. אני לא יודע, כי לא ראיתי אף אחד במדרש לדבר על זה. אבל דבר אחד אני כן יודע. רחמנא ליצלן, כאשר יהודי, רחמנא ליצלן, יהודי לא עליכם ולא על אף אחד מישראל, יושב שבעה. באים אנשים לנחם אותו ואומרים לו, מן השמיים תנוחמו, המקום ינחם אתכם, הכל אותו דבר. הבן אדם קרא לו משהו כתוצאה מזה שאמרת לו, מן השמיים תנוחמו? המת שלו חזר בחזרה? לא. אלא מה, מה אתה מודיע לו? אני איתך. אני איתך, באתי להגיד לך. אני איתך באב לך. אבל תדע לך, הקדוש ברוך הוא בעל הישועות ובעל הנחמות. ככה אנחנו אומרים בשבת, נכון? כי אתה הוא בעל הישועות ובעל הנחמות. הוא האבא של הנחמות. כאשר אדם מאבד את ממונו, הלך הכסף, השקיע במשהו, מיליון שקל, הכל נמחק ברגע. נמחק. מה אתה אומר לו כשנמחק לו הכסף? המקום ימלא חסרונך. יפה, מה הוא עושה את זה? בא לסניף, הוא אומר, הוא אמר לי, המקום ימלא חסרוני. הוא אומר, תגיד להוא שייתן לך כסף. מה זה המקום ימלא חסרונך? מה אתה אומר לו בכלל? מה התשובה? אני אברך אותך שהמקום ימלא חסרונך. בסדר גמור. התמלא חסרונו? יש לו כסף עכשיו לשלם המקולת? לא. ילד שבוכה כי הוא איבד 200 שקל. יושב פה ברחוב בוכה, הוא יצא מהבית עם 200 שקל לקנות מוצרכי מזון, ואין 200 שקל, הוא אומר, אין הכסף. הוא בורד בבכי, הלך 200 שקל. לא שהוא בוכה על ה-200 שקל, הוא בוכה על ה-200 מכות שהוא יקבל על כל שקל שהלך. מה אתה אומר לו? המקום ימלא חסרונך. אתה רוצה באמת שימלא חסרונו? תוסיף 200 שקל, תן לו, ועל המקום מתמלא חסרונו. על המקום. מה זה נחמה? מה אתה מנחם אותו? מה אתה מנחם אותו? חולה, שוכב בבית חולים, אתה אומר לו, בעזרת השם אתה תצא מזה. בעזרת השם, ודאי שאתה תצא מזה. שאלה לאיפה רק? ודאי שאתה תצא. אתה יכול להגיד לו, תשמע, הרבה נרפאו מזה, אני מכיר. או, אתה שופך לו מה שנקרא, מים קרים הנפש היפה. מה זה לנחם? מה זה המושג של לנחם? מי יכול לנחם? מי מסוגל לנחם? באים הנביאים ואומרים לעם ישראל, נחמו, נחמו עמי, תתנחמו. עם ישראל שומע מנביאים? שומע מהנביא ישעיהו, נחמו, נחמו עמי. מה אומרים עם ישראל? הקדוש ברוך הוא עזב אותנו, ותאמר ציון עזבני השם, מה אתה מנחם אותי? אמר השם, הקדוש ברוך הוא עזב אותי. חוזר הנביא בחזרה לקדוש ברוך הוא, מה הוא אומר? הוא אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, עם ישראל לא מוכן להתנחם. לא מוכן להתנחם. פניתי אליהם, מה הם אמרו? לא מוכן. ואז הקדוש ברוך הוא אומר, הם לא מוכנים, לא מתנחמים מהדברים שלך, אני הולך לנחם אותם. אני יודע לנחם. אנוכי, אנוכי הוא מנחמכם. אתה יודע איך הקדוש ברוך הוא מנחם? אני אראה לכם איך הקדוש ברוך הוא מנחם. רבי עקיבא, הקדוש ברוך הוא ניחם אותו. איך הוא ניחם אותו? רבי עקיבא היה רואה שאכלו לו את החמור, אין תרנגול ואין נר, הכל הלך. בשביל רבי עקיבא, הכל דוד רחמנא לטב אביו. אבל שהוא קם בבוקר וראה שמה, שאם היה יושן בעיר, לא היה לא חמור ולא תרנגול ולא רבי עקיבא. אז ברוך השם, עכשיו הוא מבין שמה, שהכל לטובה. מתי? כשהקדוש ברוך הוא מראה לנו בעיניים, שכל מה שקורה איתנו זה לטובה, זה חצי נחמה של הקדוש ברוך הוא. זה אולי נחמה של אב, ואולי נחמה של אם. אני לא יודע להגדיר. אומרת הגמרא, מסכת נידה, משל לאדם שהיה צריך להפליג בספינה, היה צריך להפליג בספינה, היה מפליג, הזמין את הנסיעה הזאת, לנסוע לאנגליה, להפליג, לסגור עסקה של 2 מיליון שקל. הוא מגיע לשם, איך שהוא מגיע, מה קרה? נכנס לו קוס ברגלו. עולה על המזח לכיוון האונייה, אתה אומר, איי, נכנס לו מסמר, וואלה, וואלה, זה מסמר, כזה, מצד לצד, כזה שתוקעים בו מסמכים במשרדים, כזה אחד נכנס לו. נכנס, הוא עושה ככה, הרגע, הוא מנסה למשוך את זה החוץ, אמרו, אל תמשוך, אומר, אני יש לי עכשיו אונייה, אתה הולך למיון עכשיו, לא אונייה, אומר, אני צריך לנסוע, אומר, כן, עם מדע, ת,
אתה לא נוסע לאף מקום. והוא מגיע למיון, אומר לרופא, תוציא, תכניס בתוך אופלסטר, אני נוסע. הוא אומר, אדוני, זה הגיע לך כמעט עד הברך המסמר הזה. אתה הולך לחדר ניתוח, אתה תראה, לא נהיה, אתה תראה מרדים, ואחרי זה אתה נרדים אותך ולא תראה כלום עד הבוקר. הוא אומר, מה, אבל קניתי כרטיס ואני הולך לסגור עסקה 2 מיליון שקל. והוא פורט בבכי לא על המסמר. הוא בוכה על הטיסה ועל העסקה 2 מיליון שקל, מסמר פה, מסמר הולך, מסמר חוזר. בבוקר הוא מתעורר, רואה את עצמו עם גבס, שוכב עם רגל למעלה, ורמב״ם רואים את הנמל. הוא מסתכל ורואה את העלייה שלו. וכולם עושים ככה. שלום לכל אלה על המזח. למה מסמר? ולמה עכשיו אתה רוצה מסמר לפני חודשיים? למה ערב הטיסה? עסקה 2 מיליון, אתה סידרת לי, למה? אחרי 3 ימים הוא מקבל גלופס. כותרת ראשית, אונייה דובדון, נפלה. טבעה במצרי הורמוז. מחפשים ניצולים. ואז מה הוא אומר? אוי תחו השם כי ענפת בי, תודה רבה שהכנסת מסמר בדיוק בזמן הנכון. כמה טוב המסמר, נפלא. אבל יש עסקה, לא? יש עסקה! המסמר בסדר, הוא לא טס, אבל הוא אמור לחתום עסקה ב2 מיליון, מה יהיה איתה? זה איננו! אז מצד אחד הוא ברוך השם שמח, מה הוא שמח? ברוך השם, הוא ניצל, אבל העסקה! הוא חשב על העסקה הזאת שעד שהוא קשר קשרים ושילם למי שצריך כדי לקדם את הפרויקט? נו, אז מה צריך עכשיו? אין! אז אמנם הוא שמח שלא קרה כלום, הוא יכול למות, הוא לא מת. רבי עקיבא שמח כי הרגו את תושבי העיר, אבל למעשה הוא בלי אוטו, בלי תרנגול ובלי נרות. נו, אז מה קורה? כשהקדוש ברוך הוא יבוא לנחם אותנו, הוא יראה לנו את הנחמה של אבא ושל אמא. לא רק תדע לך שהאונייה מתה, אלא הרווחת עוד דבר. אם היית חותם את העסקה, והיית חותם איתה, והתביעה הזאת הייתה בחזור, ככה חתמת. היית נשאר בלי רגל ובלי כסף. למה? כי אותה חברה פשטה את הרגל. אז גם את ה2 מיליון היית מפסיד. גם מסמר ברגל, גם בלי 2 מיליון. אז אם הוא קורא בעוד חודש שהחברה פשטה את הרגל, אז מה הוא אומר? ברוך השם שנכנס מסמר, וברוך השם ש... ואז מה קרה? אחרי 3 חודשים שהחברה היא פשטה את הרגל, עכשיו מה? עכשיו צריכים את הסחורה. אז במקום 2 מיליון הוא מכר את זה ב6. עכשיו מה הוא מבין? עכשיו כל התמונה הוא שלמה. כשהקדוש ברוך הוא יבוא לנחם אותנו, לא רק ינחם אותנו שהספינה טבעה ואתה ניצלת. שרבי עקיבא ישן והוא ניצל ממוות. הוא יראה לנו שכל פרט בכל הצרות, בכל היגונים, בכל מה שעם ישראל עבר לאורך הדורות, הכל היה לטובתנו, גם הדברים הכי גרועים שעברנו. הכל מאיתו יתברך שמו. זה אנוכי אנוכי ומנחמכם. זאת נחמה גם של אבא וגם של אמא. אמא יכולה להגיד, הכל לטובה. אבא יכול להגיד, הנה, הספינה טבעה. אבל את העסקה הפסדתי. הקדוש ברוך הוא יראה לך שלא רק שלא הפסדת את העסקה, הרווחת את העסקה, והרווחת העסקה עוד יותר גדולה. לזה קוראים חז"ל, לטובתי נשברה רגל פרתי. למה? אדם חרש? ופתאום השור שלו, יש לו טרקטור D9, תותח הטרקטור נפל. הלך הטרקטור. וואו, הלך הטרקטור. מה נעשה עכשיו? אחרי שהוא מריג את הטרקטור, מה הוא מוצא? שלמטה מה יש? מטמון. הוא אומר, טוב שהיא נכנסה רק עם רגל, היא אחרי הכנס איתה ביחד, ברוך השם. פותח שמה, יש לו לחתן את הבנים ואת הנכדים. זה פירוש הדבר, אנוכי, אנוכי ומנחמכם. אומר הספר שערי אוירו, כשהקדוש ברוך הוא יבוא לנחם אותנו כמו שבמים עד הר סיני היה שקט וקולו של הקדוש ברוך הוא הלך מסוף העולם ועד סופו, שהקדוש ברוך הוא ינחם אותנו, קולו של הקדוש ברוך הוא ילך מסופו ועד סופו. אתם יודעים איך קוראים לזה? לקדוש ברוך הוא יש חליפה שקוראים לה אז. מה זה אז? אומר הזוהר, אז זה אחד רוכב על 7. מה זה אחד רוכב על 7? כותבים המפרשים דבר נפלא ביותר. אומר המהר"ל דבר נפלא, גבורות השם פרק ממ"ז. נקרא בעזרת השם בעוד כמה שבועות פרשת כי תבוא. אומרת התורה, בדרך אחד יצאו אליך ובשבעה דברים ינוסו לפניך. שואל המהר"ל, למה זה 1 ו-7?
למה זה 1 ו-7? הנה יש לך אז. אז זה 1 ו-7. למה 1 ו-7? בשתי דרכים יצאו אליך וב-38 ינוסו. למה כאן? 1 ו-7. כותב המהר"ל, האחדים זה 1, הריבוי זה 7. כלומר, אני אסביר את הדברים בשפה שלנו. יש דבר שנקרא פאזל. פאזל. אתם לא יודעים מה זה פאזל. מלא חלקים. מלא חלקים. יכול להיות חלק אחד, יכול להיות חלק שתיים, יכול להיות 50 חלקים. יש פאזל של 1,000 חלקים ויש פאזל של 5,000 חלקים. אדם עובר בחיים שלו פאזלים, יש לו מלא פאזלים. למה ולמה ולמה זה קרה לי ולמה זה לא קרה לי ולמה וככה ולמה ולמה, יש לו מלא שאלות כל החיים שלו. למה ולמה לא הולך לי ולמה ניסיתי ולמה כל השקעה שאני עושה יש ברוך ולמה לא מצליח, הכל יש לו שאלות, מלא שאלות, אין לו תשובות. הוא בא הקדוש ברוך הוא עושה כל מה דוד רחמנא לטב אביד. הקדוש ברוך הוא יש לו חליפה שנקראת אז. הקדוש ברוך הוא כשהוא יבוא יחבר לכל אחד מאיתנו את הפאזל שלו, לכל אחד את הפאזל שלו. יהיה פאזל מלא חתיכות של שאלה מספר 1 ושאלה מספר 2 ושאלה מספר 3, ואז יהיה אחד רוכב על 7. אתה תראה שמאחרי כל החלקים של הפאזל הקדוש ברוך הוא נמצא. ואז מה יהיה? אז ימלא שחוק פינו. אז אנחנו נצחק, נגיד, מה? על זה בכיתי? לא חבל על הדמעות? לא חבל? זה היה הטבה הכי גדולה שהקדוש ברוך הוא עשה לי? על זה אתה בוכה? אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה. עד בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יבוא לגאול אותנו, אנוכי אנוכי ומנחמכם, שהנחמה תבוא מפי הקדוש ברוך הוא. זו נחמה שכל העולם ישמע אותה, כולם ישמעו שכל מה שמתרחש בעולם, קורונה, בורונה, כל מה שמתרחש, הכל לטובת ישראל, הכל לטובת לרומם אותנו, להרים אותנו. יש לך שאלה למה הוציא אותנו בתי הכנסת? יש לך שאלה למה בית הכנסת 10? למה 20? למה צריכים לשבת עם מסכות? למה צריכים לעשות קפסולות? למה זה לא בנוזל? כל השאלות שיש לך, בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יבוא, אתה תקבל תשובה להכל ביחד. ואז תראה שכל השאלות, אתה תצחק. אז אם מלא שחוק פינו, תגיד, מה השאלות האלה ששאלת, תגיד, אתה בסדר? תראה איזה יופי של פאזל. הקדוש ברוך הוא יכין לקראת בואו של משיח. מסיים הנביא, כי עין בעין נראה בשוב השם ציון. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יראה לנו בקרוב ממש, בעיני בשר, ותחזינה עינינו בשובך לציון, ברחמים גדולים, אמן ואמן.